95, נוסע פנימה, נעצר בעבירה. כדור של באר שבע. מוסר פנימה ויש פה עבירה מן הסתם. Yeah.
וכובש, 20-17, 99 זורק. Thank you.
של מספר 20 וזה בוחמין שער נוסף 22-18 לבאר שבע.
זורק. ותשע, זורק ונעצר בעבירה.
חמש, זורק. של מספר 9 3 זורק שתי דקות מספר 9 7 טיים אאוט באר שבע.
13 זורק. מספר 2 זורק.
חמש זורק. חמישים ושבע, 29-22. פער 20 כובש, 30-22. תשעים ואחת, זורק. חילוף שוערים בבאר שבע. שתי דקות, נשארו. מספר 20. זורק וכובש. Thank you.